זה הדבר הזה. תגיד, מה העניינים? סבבה. למה לקפוץ מטוס תקין? זה בעקבות סרט שראיתי לפני הרבה שנים, ברייקינג פוינט. ברייק פוינט, ידעתי. כן, זה כולנו פה ראינו אותו. כן, אז... זה קורה לכולנו. כל הזמן ישב לי בראש, ועכשיו הגיע הזמן, אז אמרתי יאללה נקפוץ. היית מוסיף קצת כסף למדריך פורמלי, אבל למה דווקא אותו? אני לא נורמלי. זה נכון. לא סיפרו לי, לא סיפרו לי. כולנו פה לא משוגעים. שיהיה לך בכיף ידידי. יאללה ביי. מה קורה גבר? סבבה. איך היה, נהנית? היה מגניב. כן? אהה. איך היה נפילה חופשית? היה קצר. היה קצר? איזה מסלול. נהנית חביבי? כן, היה חבל על הזמן. האמת קצר כזה, טיק טק. צריך... צריך עוד. צריך עוד. זה התמכרות, זה בעיה. תודה רבה למדריך שלך לצחור. כן, היה אחלה. תודה רבה לך ידידי, תבוא לבקר. אני אוגי זה סקייקף, נתראה בשמיים, יאללה ביי.